התחלנו בפרשה, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוהיכם. איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותי תשמעו, אני השם אלוהיכם. אל תפנו אל האלילים ואלוהים מסכה לא תעשו לכם, אני השם אלוהיכם. יש פה לכאורה קצת בפסוקים האלה איזה איתור, איזה ריבוי. דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוהיכם. איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותי תשמעו, אני השם אלוהיכם. אל תפנו אל האלילים ואלוהים מסכה לא תעשו לכם, אני השם אלוהיכם. יכלה התורה, הוא השתבח שמו יכל לכתוב בבת אחת. דבר אל כל בני ישראל ואמרת עליהם קדושים תהיו, איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותי תשמעו, אל תפנו אל האלילים ואלוהים מסכה לא תעשו לכם, ואחר כך ביחד על הכל כי קדוש אני השם אלוהיכם. למה התורה הייתה צריכה לחזור עוד פעם? קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוהיכם. איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותי תשמעו, קדוש אני השם אלוהיכם. אל תפנו אל האלילים ואלוהים מסכה לא תעשו לכם כי קדוש אני. אני רוצה לחזור תמיד פעם אחת. ראיתי במערים שיש 3 מדרגות בעם ישראל. 3 מדרגות העיקריות. יש הרבה מדרגות, יש אינסוף מדרגות. כל יהודי ויהודי זה מדרגה אחרת. אבל יש 3 מדרגות העיקריות בעם ישראל. יש אנשים שהם בחינת קדושים. קדושים. כל מעשיהם, כל תנועותיהם, כל דיבוריהם, הכל בקדושה. קדושים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני השם אלוהיכם. אני השם אלוהיכם. אני ודאי שאוהב אותם, מחובר איתם. יש מדרגה שנייה בעם ישראל. של איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותי תשמעו. מה זה המדרגה הזאת? יש מצוות שהשכל מחייב אותם. יש מצוות שהשכל מחייב. יש מצוות שזה בחינת חוקה. זאת חוקת התורה. חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, ואין לך רשות דבר אחריה. יש מצוות שהן בחינת חוקה, בלי שכל. אבל יש מצוות שיש בהן שכל. אפילו שהשכל של המצווה זה לא הסיבה שאנחנו מכירים את המצווה, אנחנו מכירים את המצווה גם אם אין בשכל. אנחנו לא מקיימים את המצווה בגלל הטעם שבמצווה. אנחנו לא מקיימים את המצווה בגלל השכל שיש במצווה. אנחנו מקיימים את המצווה בגלל שהשם ציווה. יש גמרא מספרת מעשה בגוי אחד שהיה גר באשקלון. שמו דמה בנתינה. זה דמה בנתינה, זה היה להם חנות, לא בטוח שלא, היה להם חנות של אבניקות. ופעם אחת היו צריכים חכמי ישראל איזה אבן אחת לקנות מהם, באו לקנות איזה אבן אחת. היו מוכנים לשלם הרבה כסף בעד האבן הזאת. אבל היה אביו של אותו דמה בנתינה, היה איש. הוא בא לפתוח את החנות והחכמים היו ממהרים, רצו ללכת, אמרו
מוכן, מהר. מה לפתוח את החנות האבא שלו יושב? ואיפה המפתחות היו נמצאות? תחת לכרית של אבא שלו. אמר מצוות כיבוד עליהם. חס ושלום. אני יזיז את אבא שלי מהישיבה שלו. הפסד כסף. גוי, לא יהודי. היה מוכן להפסיד כסף ובלבד שלא יאיר את עליו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? מה שילם לו שכר? נולדה לו פרה אדומה. באו חכמי ישראל וקנו אותה בסכום גדול. יצא שהוא לא הפסיד. כמה שילם לו השם. אז יש שואלים, למה הקדוש ברוך הוא השתבח שמו מצא דרך לשלם לו דווקא שתיוולד לו פרה אדומה? איך הקדוש ברוך הוא נדע שילך ברחוב וימצא איזה מטמון? ילך לטייל, ימצא איזה אבן יקר. אלא מוריי ורבותיי, בשמיים כמה מידת הדין לקטרג על עם ישראל. אמר ריבונו של עולם, מה תועלת יש לך בעם ישראל? איזה תועלת יש לך בעם ישראל? הנה גוי שהוא לא מצווה. הוא לא מצווה. הוא אין לו תורה. אצלו לא כתוב כבד אביך ואת אמך. והנה בכל זאת, הנה בלי תורה, בלי כלום, הוא כיבד את אביו ולא לקח את ה... אתה רואה? יפה, הנה, מה יותר טוב מזה? למה צריך עם ישראל? למה צריך תורה? עמדה מידת הדין בשמיים לקטרג על עם ישראל. מה עשה הקדוש ברוך הוא השתבח שמו? אמר להם, אתם רוצים לראות מה היהודיות של עם ישראל? היהודיות של עם ישראל שהם מקיימים את המצוות לא בגלל שיש בזה סברה ושכל. הם מקיימים את המצוות רק בגלל שאני מצווה. והראיה, הנה פרה אדומה. למה אותו גוי כיבד את אביו? כיוון שהמצווה הזו יש בשכל. כיבוד אביו. מה השכל של המצווה הזו? הכרת הטוב. אבא כל כך עושה למענך, אבא כל כך תורחת למענך, ואימך כל כך תורחת, שמשתדלת לטובתך, תחייב להם הכרה. יש בזה שכל. אבל פרה אדומה יש באיזה שכל של מצוות פרה אדומה. אפילו שלמה המלך אמר החכמה, אמרתי החכמה וחוקי מבין איזה מצווה שבכלל אני לא מבין. שלמה המלך לא הצליח להבין מה הטעם של פרה אדומה. לכן בא לו פרה אדומה להראות שחכמי ישראל, מה שהם, עם ישראל, מה שהם שומרים את המצוות, זה בגלל הטעם שלהם. אז ישנם בעם ישראל כאלה קדושים, זה מדרגה ראשונה, קדושים, כל הזמן הם דבוקים בשם, כל אומרים בשם, הראשונה מדרגה אחת. המדרגה השנייה זה איש אמו ואריו תירא ושבת אותה את ישמעו, זה דברים שהשכל תופס, תשמע, צריך לכבד את המביאים על המד, כי הכרת הטוב, וגם שבת, גם שבת זה דבר שהשכל תופס, צריך יום אחד מנועה, שעושות בני אדם לא חמורים, לא יכולים לעמוד 7 ימים בשבוע, זה דבר שהיא בסדר, נכון, שבת, לנוח, לאכול, לשתות, אומר הקדוש ברוך הוא, אני יושב אלוקיכם. אמנם זה לא קדושים, אבל גם אלה הם בניים. אני עדיין, הם מכונים ישראל. עדיין שם לי שורה עליהם. אבל יש עוד מדרגה בעם ישראל. מדרגה נמוכה מאוד. תראו כמה הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, כמה הקדוש ברוך הוא השתבח שמו ארץ ישראל. יש עוד מדרגה, פחות מזה. מה המדרגה הזאת? אל תפנו אל האלים, ואלוהי מסכה לא תעשו לכם. מה פירוש? המדרגה האחרונה, הם לא רק שלא קדושים, ולא רק שלא מקיימים את המצוות שהשכל לא מחייב או השכל מחייב, הם גם מה שהשכל מחייב הם לא מקיימים. אבל מה? נשאר בהם איזה לחלוכית. מה זה הלחלוכית הזאת? משהו ככה, נשאר בהם איזה משהו קטן. מה זה הדבר הזה? אל תפנו אל האלילים, ואלוהי מסכה לא תעשו לכם.
הם במדרגה שהם לא עובדים מעבודה זרה. עדיין מאמינים בשם יתברך. הם לא פועלים בלילים. הם לא עושים להם אלוהים מסכה. הם אומנם זו מדרגה מאוד נמוכה, כי הם לא מקיימים לא את המצוות השכליות, ולא את המצוות החוקיות, קדושים הם בטח לא. אבל מה? סוף סוף יש להם משהו. מה יש להם? הם לפחות, הם עדיין יש להם אמונה בשם יתברך. אפילו שהאמונה הזאת לפעמים הם מקדמים אותה בזמנים של, תראה כמו אלה האוהדים של בית"ר ירושלים, הם שבת, מסכנים, לא יודעים. שבת, תראו אותם במגרשים, אנחנו מאמינים, שבת, נוסעים בשבת, משחקים בשבת, מצלמים בטלוויזיה, והכל עובד, והם שאים, אנחנו מאמינים. יש להם, אתה רואה איזה מדרגה נמוכה, איזה מדרגה נמוכה. אומר הקדוש ברוך הוא, אפילו שהאדם הגיע למדרגה כזאת נמוכה, קדוש הוא לא, מצוות חוקיות לא, מצוות שכליות לא, כלום, לא כלום. אבל מה? עדיין יש לו אמונה. עדיין, אל תאבד ממנו תקווה. אל תאבד ממנו תקווה. אם הוא יתעורר, אם הוא אצלו הניצוץ ידלק, הוא יכול ללכת ולהיות כשימו ואביו תיראו, בית שבתותי תשמעו, הוא יכול להיות מדרגת קדושים תהיו, הוא יכול הכל להיות. כל זמן שהאדם נשארה בו איזה לחלוכית של אמונה, של איזו ידיעה שיש בו, זה כבר אומר כשברוך הוא, אני השם אלוהיכם. עדיין, יש בו איזה, במשהו כן דתי. אמר לי פעם מישהו, אני לא דתי. אתה לא יש לך מזוזה בבית? אמר לי כן. אז אתה דתי במצוות מזוזה. אתה דתי במצוות מזוזה. אם לא הדת, מה אתה עושה מזוזה? אמרתי לו, יש לך ברית מילה? אמר לי כן. אז אתה דתי במילה שלך. תפילין הנחת פעם? אמר לי כן. אז אתה דתי בבר מצוות שלך. אתה לא דתי בדברים אחרים, עדיין יש לך משהו. זה אומר הקדוש ברוך הוא יש לך משהו. זה אומר הקדוש ברוך הוא יש לך משהו. קדושים תהיו, יש מדרגה של קדושים, זו מדרגה גבוהה, הדרך אגב, סתם שתדעו. העניין הזה של הקדושים, יש הרבה טועים לזה. אדם אומר, מה אני שייך לקדושה? אני שייך לקדושה. זה יחידי סגולה. יש יחידים שהם קדושים. רבי שמעון בר יוחאי, רבינו הקדוש, אור החיים הקדוש, הארי הקדוש, זה יחידים שהם יכולים להגיע למדרגות של קדושה. אומר אור החיים הקדוש, זה טעות. למה זה טעות? למה זה טעות? אומר, מה כתוב? דבר אל כל עדת בני ישראל. מה זה כל עדת בני ישראל? כל עדת בני ישראל. מהפחות ביותר עד הגבוה ביותר. דבר אל כל עדת בני ישראל. ואמרת עליהם, קדושים תהיו. אתם מבינים מה שאני אומר לכם או לא? אדם אומר, מה אני יכול להיות קדוש? איפה אתה? יש יחידי סגולה שהם הגיעו למדרגות של קדושה. הוא מספר את רבי יוחנן, שהיה רבי יוחנן יושב מחוץ למקווה. רבי יוחנן יושב מחוץ למקווה של אנשים. היום אחד יעשה דבר כזה שיעצרו אותו. מה אתה יושב מחוץ למקווה של אנשים? מה אתה משוגע? מה אתה יושב? אנשים יצאו מן המקווה. רבי יוחנן היה יושב שם לומד, דיברו למקווה של אנשים. למה? הוא היה מספר את רבי יוחנן שהיה לו יופי מיוחד. היה לו יופי מיוחד מאוד. משהו שהוא לא היה בגדר של טבע בכלל. היה שופר את רבי יוחנן, זה היה משהו יפה מאוד. משהו יופי. עד כדי כך ששלקיש הפושע חשב שהוא אישה. ראה אותו בחץ בנהר, נתן איזה קפיצה אחת, קפץ בנהר,
הוא בא להסתובב, יש לו זקן. אמר לו שופך לנשק, עכשיו שהוא אישה, הוא לא ידע בכלל שהוא, הוא בכלל לא ידע שהוא, לא שם לב שהוא בכלל גבר. איפה היה יושב רבי יוחנן? בפתח מקדש הקודש. שאלו אותו, תגיד, מה אתה לא מפחד? ולמה הוא יושב שם? האישה שיוצאת מהמקווה, מה שהיא תפגש את דבר ראשון איתו, זה משפיע על נפלת. מה שהיא רואה דבר ראשון, זה משפיע על נפלת. סופר על אחד גדולי ישראל, שאימו ירדה לטבול, ואז לא היה פה כמו היום. היא ירדה בתוך נהר, היה קרח. ראתה חתול, דבר תמי, חזרה לטבול, ראתה עוד פעם חתול, 80 פעם. טבלה, ראתה חתול, טבלה, ראתה חתול. עד שנכנסה פעם האחרונה, השתבח שם. מי יצא? אחד מגדולי ומעורר. צדיק סולוחת. אז היו רואות את רבי יוחנן שיושב מחוץ למקווה. היופי שלו, נסיף פניו, היה משפיע, והיה יוצא להם ילדים יפים, ילדים חכמים, ילדים צדיקים. מה יותר חשוב אצל הילד שיהיה יפה או צדיק? היה פעם מישהו בא, אז יש פה איזה רב אחד בחיפה, זה חכם חשוב. אז בא התלמיד שלו, סיפר לי התלמיד שלו. אמר לו, הרב, אשתי מוברת, אמר לו, מזל טוב, מזל טוב. הוא אומר, כן, יהיה רצון, שהוא יהיה בריא. הוא לא יהיה בריא, יהיה בריא, קודם כל יהיה צדיק. גם יהיה בריא. הדבר הראשון צריך לבקש שיהיה צדיק. צדיק, קודם כל. שילד יהיה צדיק. כי אחר כך, 120 שנה אדם הולך מן העולם. מה נשאר לך? הוא הקבל. עמלנו, אלו עמל. זה הבנים השם של הרב. שאלו את רבי יוחנן, תגיד, מה אתה לא מפחד? אנשים, סוף סוף זה לא... יכול איזה מחשבה לפעמים, זה דבר של מחץ שלום. מה אמר להם רבי יוחנן? מה ענה להם? נדמותם בעיניים כברווזות. שמעתם? בשבילי זה כמו ברווז תרנגול. אין לי בכלל כלום. איזה קדושה. איך בן אדם יכול להגיע למדרגה כזאת? זה בן אדם, רבותיי, זה בשר ודם. איך בן אדם יכול להגיע? אז אתה אומר, שמה, זה רבי יוחנן, זה איפה אנחנו יכולים להגיע? זה לא אצלי, לא שייך אצלי. גמרא מספרת על רבי יהודה בר אלעאי, שהיה החתונות פעם, מספר את החתן את הכלה, היה מרכיב את הכלה על כתפיו. באו התלמידים, שאלו את הרבנים שהיו, אנחנו גם יכולים. ענן מה ילד בעד האחי, אנחנו גם יכולים. אמרו להם, אם אתם כמו רבי יהודה בר אלעאי, שאותה כלה נדמת בעיניו כמו קרש, כן. אבל כל זמן שהכלה לא נדמת בעיניכם כמו קרש, אז לא. אתה רואה שזה כמה שאלות, זה לא כך משהו תמונה, אבל פשוט פשטות של הדברים, שהם הגיעו למדרגות קדושה כאלה שכל דבר של החומר בכלל זה כזה, זה בטלות זה לגמרי. זה בטלות זה לגמרי. האדם אומר איפה, אני יכול להיות ככה, אני יכול להיות... לא רק שלא ככה, אפילו הרבה פחות מזה לא יכול להגיע. אני לא מסוגל להיות קדוש. אתה מסוגל. הטבע שלי נמשך לזה, האופי שלי קרוב לזה, זה דבר שאני לא יכול להתגבר עליו, זה דבר שאני לא מסוגל לעמוד נגדו, זה יצר חזק מאוד בשבילי, אני לא יכול. מה אתה אומר, דבר אל כל עדת בני ישראל, ואמרת להם, קדושים תהיו, מי? כל עדת בני ישראל, מהקטן עד הגדול, כולם. אם אדם תופס את עצמו, יהיה רצון שהשם מזכה אותנו, השם פרט הקיץ הזה, תמיד יהיה זוהר בשלח, פרט הקיץ הזה שנזכה בעזרת השם לשמוע שזה לא פשוט. אז זה קדושים תהיו. דבר אל כל עדת בני ישראל, קדושים תהיו. למה? כי קדוש אני השם. מה פירוש? מה? איזה נתינת העם?
אתה ריבונו של עולם קדוש. אתה ריבונו של עולם קדוש. אנחנו, מה בפירוש? רבותיי, אחים יקרים, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, תשמעו בניי, אני יודע שאתם לא יכולים לעשות את כל העבודה לבד. אני יודע שאין לכם כוחות לעלות ולהתעלות לבד. זה יצר רע גדול מאוד. אבל כשאני איתכם, כשאתם מחוברים איתי, יש לכם כוח. אתם תקדשו את עצמכם קצת מלמטה. ואני אשפיע עליכם קדושה גדולה מלמעלה. זה כתוב בפרשת בו. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, בוא אל פרעה, כי אני אכפתי את ליבו בית לב. מה פירוש בוא אל פרעה? מה צריך להגיד לו? בוא אל פרעה או לך אל פרעה? לך אל פרעה, לא? הוא שולח, משה רבינו צריך להגיד לו, לך אל פרעה. מה פירוש בוא אל פרעה? משה רבינו קיבל חלישות הדעת. כי אמר לו בוא אל פרעה, זה מתי היה? אחרי 7 מכות. אומר משה רבינו, תראה פרעה הזה, 7 מכות מקבל מבורא עולם ולא נכנע. 7 מכות מקבל מבורא עולם ולא נכנע. דם, צפרדע, כלים, ערוב, מה זה? לא, אי אפשר לגמור אותו. אי אפשר. שלא נדע, זה מכות, פרעה. אומר הקדוש ברוך הוא בוא. מה זה בוא אל פרעה? אתם שומרים שרמז לו בוא, כמה זה בוא בגימטריה? 3. אמר לו בוא. עוד 3 מכות. לא נשאר פרעה כלום. 3 מכות זה. אבל יש אומרים מה פירוש בוא אל פרעה. נכון, אתה צודק אומר למשה רבינו. הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אתה לא יכול. אם אתה לבד אתה לא יכול איתו. בוא, מה זה בוא? בוא אני איתך, בוא נלך ביחד. פה אל פרעה, אני איתך. אם אני איתך, שום פרעה לא יכול להכניע אותך. זה אומר הקדוש ברוך הוא, קדושים תהיו. אדם אומר, מה אני יכול להיות קדוש? איך אתה יכול להיות קדוש? זה מה הולך, יש יצרה ברחובות, שורף לי את הראש, שורף לי את המוח, אני כבר קצת לומד, זה יוצא, שנייה מוצא את העוצה, רעד. איפה זה? אז עוד מעט ירקיעו רק כפתורים. עוד מעט רק כפתורים, בלי בגד. זהו, לא צריך בגד, רק כפתורים יקראו. זהו, חנויות של כפתורים. אז מישהו עושה להיות עשיר שעכשיו ילך לתואר. חנויות של כפתורים. חנויות של כפתורים. אין בגד. אתה אומר, ראש העולם, אני יכול להיות קדוש. תראה מה הולך ברחובות. אני יכול להיות, מה זה? איפה אני? אומר הקדוש ברוך הוא, כן, קדושים תהיו, מדבר על כל האדם בני ישראל. גם האדם עם היצרה הכי גדול, אתה גם יכול להיות קדוש. למה? כי קדוש אני. מה, אם אתה קדוש, מה זה קשור אליי? כשאתה מתחבר איתי, שאתה מקדש לעצמך קצת מלמד, קצת, אני זורק עליך קדושה גדולה. וכשאני זורק עליך קדושה גדולה, תראה את יצרה מסתלק, הוא לא יכול לסבור אותי. יצרה, כשהוא רואה את הקדושה של השם יתברך, הוא אומר לך. אבל זה מלחמה. זה כתוב בפרשת כי תצא. כי תצא למלחמה עבדיך. כי תצא למלחמה עבדיך. נו, אז אני אצא, אז מה? ונתנו השם אלוקיך בידיך. אתה לא יכול, תעבוד את האשתך. מי שחושב שהוא יכול להכניע את יצרה, טועה טעות חמורה. מי ש... זה מבח שלך, שאתה יכול להילחם נגד יצרה, אתה יודע מה זה יצרה? הגמרא מספרת על רבי עמר בחסידה. אתם יודעים מה זה חסידה? אם הגמרא קוראת למישהו חסיד, אז הוא חסיד. היום יש אינפלציה, הרב הגאון, הרב המקובל, הרב הצדיק, הרב החסיד.
כל אחד יש צדיקים, יש חסידים, יש קדושים, לא תמיד באמת. אבל אם הגמרא אומרת על מישהו שהוא חסיד, הוא חסיד. מה פירוש חסיד? מה זה חסיד? מי שיש לו פירוט ארוכות זה חסיד? מה זה חסיד? מה פירוש חסיד? מה זה חסיד? חסיד זה מי שעושה לפנים משורת הדין. חסיד, זה כתוב לא עם הארץ חסיד. מה זה לא עם הארץ חסיד? אם אתה עם הארץ זה יכול להיות חסיד. מה זה עם הארץ? עם הארץ מי שלא יודעת אותו. אתה צריך לדעת הלכה, תעשה את כל ההלכה. אחרי שתגמור את כל מה שאתה חייב מצד הדין, תתחיל לעשות לפנים משורת הדין, אז אתה נקרא חסיד. שמעתם? זה נקרא חסיד. מתחסד עם כל, עושה לפנים משורת הדין מעבר למה שהוא היה. זה הביא אברהם חסידה. היה אדם פרוש מן העולם. אדם שבכלל אצלו יצרה ידע לו כזה. אבל לא חיכה לו. הוא חיכה לו. יש לו סבלנות. יש לו סבלנות. הוא מחכה לאדם. זה בעיה, תלמד, מותק, תלמד. זה בעיה, אני מחכה לו בפינה. תלמד, מותק, תלמד. אני פה, יש לי סבלנות. הייתי תלמד. אז, פעם, מקח. רבי עמרם חסידה. הביאו פעם שתי שבויות. לעיר שלו. עכשיו לא יהיה איפה לשים אותם, צריכות לשוק בלילה, הם צריכים לדון לגביהם, להתיר אותם, להביא אותם בקהל, לא להתיר אותם, לבוא בקהל. אמרו, איפה יכול להיות? אמרו, יש רבי עמרם חסידה, ענגה את הגג, נשים אותם שם, ישנו למעלה. ואיך? 10 אנשים הרימו סולם, כבד. שמו את הסולם, העלו אותם למעלה, יצאו את הסולם. רבי עמרם חסידה באמצע הלילה. פתאום, מתעורר. בית רבי עמרם, אז מה יש? קצת, תעלה למעלה, יש שם. חס ושלום, איפה אתה מדבר? אני רבי עמרם חסידה, רבי עמרם חסידה, גם השם היפול צדיק בקרמה. השם היפול צדיק. תלך לפה, מה אתה מדבר? לא, כבר תפסיק, מה אתה נקטע? בסדר, תעשה תשובה אחרת, בסדר. אדרבה, לפעמים בן אדם נופל, ועל ידי הנפילה הוא חוזר, וכשהוא חוזר, אז הוא נהיה יותר דבוק בשטח. לפעמים גם משמע מפילים את האדם, שהוא יתקדם יותר, יש לי יצר הרבה בלבולים. טוב, מה יעשה עכשיו? אבל טוב, הלך לשתות מים כאלה. גם זה הלך לשתות מים כאלה. בא עם יצר, אומר לו יצר, לא, כבר אתה בדרך. תראה איזה כוחות יצרה נותן האדם שבא לעשות חיירה. איזה כוחות. אותו הדרגש, אותו הסולם, ש10 תלמידים הרימו אותו. מהבחירה של יצרה, רבי עמרם חסידה, הרים אותו לבד. שם אותו והתחיל לטפץ. פתאום, מה אני עושה? לפעמים אדם. פתאום, מה אני עושה? נו רבי עמרם, נו רבי עמרם. אש בבית של עמרם, אש התחיל לצעוק, אש. כל התלמידים באו באמצע הלילה, כל אחד הלך, הביא דלי של מים, באים לזרוק, לכבות שרפה, נו רבי עמרם, אש בבית של עמרם. אמרו לו, איפה כבוד הרב, איפה? פה. שפכו עליי. אני ישרף האש. יצרה, שרף. נו רבי עמרם, נו רבי עמרם. יצרה. אש. אדם שנכנס פה תבעירה של יצרה אש. לכן אדם צריך להיות חכם, לעצור אותו לפני שהוא יתחיל לבעיר. כשזה גפור, זה גפור. אבל כשזה נתלק, הוא צריך כבאיות לב של חמוד אותו רק. טוב. כי תצא למלחמה. אתה יכול לצח את הצרה? מישהו יכול לצח את הצרה? זה מלאך, שורף לך. כי תצא למלחמה על אויביך. יש מעשה מאוד מפורסם. הגיע חכם אחד. אחרי גמרא.
פלימו הזה, קריאה עושה מצווה, בתוך העיניים שלך השטן. ככה אומר השטן, בתוך העיניים שלך. חיצים גירה בחינת הסתלה. בתוך העיניים שלך. היה מגיע תפילים. מה העיניים שלך? פרח. תשאו לך שתי העיניים שלך. לשטן. או שענה עם הזה. או שענה. מוח שלך השטן. היה מגרה בשטן. מה זה? העוצמה היה. תפילים. טוב, יום אחד השטן הבא. הגיע ערב יום הכיפורים, סעודה מפסקת, יושב פלימו עם כל המשפחה, פתאום דווקא השטן הלך לחפש, עשה את עצמו, איזה עני מסכן, היה בזמנו השטן, נכנס בתוך גוף, מחפש לאיזה עני, דופק בדלת, פותח לו פלימו, מה זה עני, מכוער, כל הפנים שלו פצעים, הוא אומר לו כן, ולא אני, סעודה מפסקת, לא אכלתי, לא מה מים. הלך עשה שתי סעים, הביא לו. בכבוד. התחיל לפקור. מה יש לך? למה אתם בפנים? אני בחוץ. אתה רוצה בפנים? חשבתי שתהיה לו מים בכלל. בבקשה. הלך סידר לו במדבר. למה אתה בוקר? למה אתם במדבר? למה אתם בחדר אוכל יושבים ואני במטבח? כמו כלב יושב לבד. אתה עושה קשה, אתה לא, קשה, למה לא? שיב אותו שם, לא. התחיל עם לאכול. הוא התחיל עם התחיל עם הפצחים שלו פה, מוצאים פצע, בודק אותו, לראות זה בדיוק. בודק את הפצחים שלו. טוב, פלימו. אומר לו, היי, מה לא? שקט, אל תעשו דברים כאלה. לא יפה. דרך ממשיך. מוציא פה. לאט, צריכים שתיים. אומר לו, פלימו, חביבי. אוכלים. ואתה עושה שתיים. תפסיק. הוא לא ידע שזה השטן שהתחפש לו, בא לו להפיל אותו. הוא לא ידע שזה השטן. יצר רח. ברוך אתה אברהם. הנה מלך העולם. שהכל נגיע בדברו. אבל לא פלימו. נו, ספיק. פתאום מה עשה זה פלימו? מה השטן? עשה חוץ מגודכם. קיצור, שם לכם. אדם צריך לדעת. יש גם הלכות מסוימות. זה נקרא הלכות סעודה. יש הלכות. הלכות סעודה. הנהגה בזמן הסעודה, איך להתנהג בזמן הסעודה. כל מיני דברים שלפעמים אדם יכול לעשות בסעודה, תהיו יושב עם אנשים וזה ממעשים מהדברים. תודה, אדם צריך להיות דעתן. זה לפעמים, זה לא מרחיב את הדיבור. כל אחד יהיה דעתן. כל מיני דברים, אתה לא יכול לדעת, יש סטיליסטים, אנשים שיש להם רגישות לכל מיני דברים. תזהר, תחשוב גם עליהם. אתם יודעים אם אדם, בדוגמה עכשיו, באים לו אורחים בשבת. הוא עושה קידוש, צריך לזור לכל אחד ואחד קצת יין בתוך הכוסף. למה? יש אנשים שהם לא יכולים לשתות לכוסף מישהו, בפרט אם הוא שותה ממנה. אז הוא עושה קידוש, מה ושותה, ואחר כך מעביר לכל אחד. יש אנשים שלא מסוגלים, אז לכן שמים לכל אחד קצת, שמים לו בזה, שיהיה לך בשבילך, אתה בעצמך. פלימו שלנו,
פלימו שלנו יושב השטן אצלו בבית ועושה כל מיני דברים עד שקורא לך די, מספיק, די, שקט, מספיק, דרך אצלכם מהתורה, דרך אצלכם. השטן מת. עכשיו היה חוק שם. זה לא משנה. זה לא משנה. אם אתה הרגת מישהו, נפש תחת נפש, פשוטו כמשהו. זה לא משנה מה הוא הרגת מישהו. עכשיו פלימו, הוא לא ידע שזה השטן, בא בגלל שהוא היה מתגרה בו, הוא לא, אתה בתוך העיניים שלך השטן. הוא לא ידע שזה השטן בעצה לו יותר. והוא מת אצלו השטן לא מת. עכשיו מה צריך לעשות? לפי החוק צריכים להרוג את פלימו. מה עשה פלימו? ברח. לאיפה ברח? קצה העיר היה שם. תמיד היו שמים את הנוחים בקצה העיר. נכנס שם יושב, מסכן, אנשים הולכים כאן להדרי, יושב פלימו, ובתוך השם אני לא יכול אפילו וידוי לעשות לפני שהוא מת, לפני שנפטר. פתאום, דופקים בדלת. מסכן פלימו, איזה דופק עכשיו בדלת. אמר כנראה, הנה באו שלטונות, יוצא לקחת אותי. רבותיי, אחים יקרים, פותח את הדלת, מי עומד שם בחוץ? מי עומד בחוץ? השטן. לא היה בוח בחיים, איך אתה חזרת לחיים? מאיפה באת? אומר לו, אני אגיד לך. אתה כל הזמן אומר, תוך העיניים שלך השטן. תוך העיניים שלך השטן. כל הזמן אתה... אני רציתי להראות לך. מה אתה חושב? אתה יכול ללחם איתי, אני יצרה, אתה יכול ללחם איתי, אני שורף אותך. חי אני שורף אותך. אתה יכול ללחם איתי? אתה צריך להגיד, ריבונו של עולם, אתה יודע שאני אין לי כוח, אני יכול ללחם איתי, יצרה, הוא שורף אותי חי. הוא שורף אותי חי, אני לא יכול ללחם איתי. ריבונו של עולם, תן לי כוחות, אתה ריבונו של עולם, תן לי כוחות להתגבר עליו, תן לי כוחות לנצח אותו, תן לי כוחות לראות את האמת וללכת בדרך האמת כמה שאני רוצה עד הסוף. אני לא יכול, הוא עדה כזה. זה אומרת התורה, כי תצא למלחמה על אויביך. מי זה האויב של האדם? מי זה האויב של האדם? יש לאדם אויב גדול. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם ושם בתוכו שתי צדדים. יש בו יצר טוב ויש בו יצר רע. ויש כל הזמן מלחמה. כל הזמן מלחמה. מי האויב של בן אדם? זה יצר רע. יצר רע, רבותיי, הוא אלוף העולם בדמיונות. דמיונות. להשיג דעתו. אדם בא לעולם 70-80 שנה. קצת לעשות מצוות, אבל יצא רע. הוא כל הזמן מנסה להשקיע. כל הזמן עושה לו כל מיני דמיונות, פנטזיות, שהוא לא יחשוב על זה, שהוא בא לעולם, צריך לעשות תורה, מצוות שהוא. יהודים היה בא באיזה פלך אחד. היה לו יום הולדת שנה אחת, הגיע לגיל 70 שנה. עשה מסיבה, הזמין את כל החכמים, את כל הזה, ימצא מסיבה, השתקם. אמר להם, רבותיי, אם אני אזכה להגיע לגיל 80, בגיל 80 אני נותן לכל בני ממלכה להיכנס לאוצרות המלך, לקחת מה שרוצים. איך שאמר את זה, התעלף משכבו השקור, לא יודע מה שתה, יין, וודקה, רדבול, שאתה התעלף. למחרת התקבל. בא אליו אחד הסגנים, אומר לה, כבוד המלך, כבוד יודע מה הוא אמר? הוא לא אמר, אני לא הייתי פה כל כך, לא יודע כבוד המלך, חמיד שלי היה שתתארתי פה. אתה אמרת שאם תגיע לגיל 80, תיתן לכל בני הממלכה להיכנס לאוצר לקחת מה שרוצה. כבוד המלך, כל אחד ייקח מספיק איזה מטבע, איזה יהלום, איזה שביר, נגמר, כל ההוצאות תוך... ועוד מה הוא אמר? מ8 בבוקר
עד 8 בערב, 12 שעות. וכבוד המלך, אתה ב-80, אתה הולך לעולם הבא, עולם העליון. אבל מה יש? הפנים שלך, איך יראה לו את הממלכה? בלי כסף? מה אתה צודק, אבל מה אני אעשה? אמר לו, תן לי 10 שנים. תאמין לי, כבוד המלך, אני אדאג שאף אחד לא ייקח לו. אולי זה 1, 2, אבל היתר, תאמין לי, כבוד המלך, אף אחד לא ייקח לו. הוא לא יחתך, כבוד המלך, 10 שנים. אל תדאג. תן לי תקציב של כמה מאות אלפי דולרים, תראה. אבל אני במאות אלפי דולרים האלה, אני אחסוך לך את כל המיליונים שיש בהוצאות. איך אתה יכול? מה? נפתח. אי אפשר להחזיר את דברי המלך, כל הצפוך עליהם. אתה תראה, אף אחד לא ייקח. טוב. עברו 10 שנים. מה עשה אותו אחד במשך 10 שנים האלה? בכניסה לאוצר הביא גחמורים. וגילח את הכל, עשה רחבה גדולה שם. בנה שם איזה מגרש כדורגל, לא גדול, כמו של סטנגה, כזה קטנצ'יק, שתהיה. מגרש כדורגל קטן, ועשה במות, כל מיני במות, במה, אחר עשה דוכנים, בול פגיעה, הגיע למטרה, אתה פוגע, מקבל בקבוק, זורק, מקבל שמפניה, זורק, מקבל דובים, שעון שלא שווה אפילו חצי שקל. יש את המכשירים האלה, יש את המכנס עם היד. המוצר הכי יקר שם עולה לו 10 אגורות. ואתה כל פעם מכניס שקל, אתה תעצמנו, הפעם אני אקח אותו. מה תיקח? אפילו אם תיקח, כבר בהתחלה הפסדת, בשקל הראשון הפסדת. עשה דוכנים, בול פגיעה, כאן יודע מה פגיעה למטרה. פיינטבול, יש עשה מגרש של פיינטבול, מלשון פיינט לצבוע, פיינטבול, כתובים, וזה משהו, אתה מתלבש כמו חיילים, מה מת, קצת צבוע, מת. בקיצור, אני יודע מה הביא את זה, מרדונה. הוא קצת הזדקן עכשיו, הוא לא יודע רק מסתור עדיין. הביא את מרדונה, וזה, כל מיני להקות, כל מיני, שילם להם. טוב, 10 שנים. שכחתי. אוכל. שווארמות, פיצות, פסטות, הכל בחינם. מה זה? גלידות, משהו. בקיצור, מה אני אגיד לכם? כל תחבורות העולם, ובריכת שחייה, ספא, בריכה עם גלים, בריכה בלי גלים, בריכה עם קצב, בריכה עם מושטים, אני יודע מה. מה אני אגיד לכם? ממש הוא עשה שם קנטרי, ממש קנטרי. וג'קוזי, סאונה יבשה, סאונה רטובה, סאונה עם בלונים, אני יודע מה. רקדניות, שמן אחרי כל טוב, זה 10 שנים היה בזמן. הנה מגיע יום, מה זה, 6 בבוקר כבר אנשים עברו בכניסה. האוצר של המלך. כל אחד עכשיו יכול להיכנס, מספיק עם שקית קטנה, קצת יהלומים, זה יכול להיות, זה מסודר כל החיים. 8:00 נפתחים השערים. מה מתגלה לעיניהם? איזה יופי השתפק. מרדונה. שווארמות, סטייק, קבב, שישי. השתפק. איזה יופי. הופעות. יצבן. הגשש החיוור, הקימו את
נפטר, הביאו אותו בחזרה רק שיעשה להם מערכונים. אבל תראה, הרגשת שהחינם בחינם, בוא נלך, אבל האוצר, יש לנו עד 8 בערב, מה, כמה כבר? מספיק לנו חצי שעה באוצר, אנחנו כבר מסודרים לכל החיים, נכון? יש לנו עד 8 בערב, בוא נאכל משהו. שיהיה לנו כוח לעשות. סתם לי כמה שבועיים בחינם על חשבון הבית, תן לי 4. בחינם 4, אכל 4 יפעלים. אחד קם למחרת, אחרי 4 שבועות של לאפו. עכשיו נתקע לו פה, הוא שותה קולה. אוכל לו, הוא מוריד את הקולה למטה. כמה מתו מהאוכל. תשמע, אני מבין, הייתי זמן, ראיתי בככה בריכה, הלך לבריכה, עומד שם איזה אחד כזה, עושה לו מסאז'. יש מה, אתה שואל בערב, מה, יותר מחצי שעה צריך באוצר? והיה איזה אחד שם, הוא בא עם שקית כזאת, כזה תיק, והוא רץ, נמלא ויוצא. וכל החברים שלו צוחקים עליו, תראה מה זה? אתה לא יודע לעשות, לא יודע ליהנות מהחיים. לא יודע ליהנות מהחיים. תראה מה עולה. הופעות, ריקודים, מועדונים, כדורגל, כדורגל, תראה מה שאתה. תראה מה הכל, בוא תאכל שווארמה. אני אוכל. כשאני אוכל. עכשיו לצחוק על התראה הזה. זה בן אדם לא יודע לחיות. לא יודע לחיות. בן אדם לא יודע לחיות. לא יודע לחיות. כל תענוגות העולם פרוסים לו. והוא לא כלמות, כל מה נמצא. אבל תצחקו. צוחק! מי שצוחק אחר, תצחקו. אני לא יודע אני לא יודע לעשות חיים, אני לא יודע לאכול שווארמות. עכשיו מה לעשות? אני לא יודע, פנדרות, מה אני אעשה? לא יודע. אני לא יודע מה אני אעשה. אני לא. אתם תבואו אצלי לשחק פנדור אחר כך. רבותיי, לאט. אנשים שכחו בכלל. שכחו מהאוצר. אתה אוכל זמנה, בוא הולך לפה סרט, פה זה הצגה, פה יצפן, פה. לאט שוכחים בכלל מהאוצר. והנה, 5:45, מישהו צועק, רבותיי! צועק כולם. כמו בסיפור, המלך עירום, רבותיי! אל תשאלו, מה קרה? האוצר! אנשים צדקו את השווארמות, יצאו בגד ים ברחוב, תחכו לרוץ לכיוון האוצר, רצים לכיוון האוצר. עשו קצת מרחק מכל התיאטראות האלה, זה 5 דקות לקחו, היה חכם העוזר של המלך, לקח תחשבו ככה, זה 5 דקות. ואז הם הגיעים לאוצר. מתי הם הגיעים לאוצר? 7:59 ו-59 שניות. באים להיכנס, סוגרים את השער, משמר המלוכה, עם משקים, רבותיי, מי שמתקרב יורים בו. תן לנו להיכנס דקה אחת. תעשה טובה, אני מכיר את סבא שלך, הייתי איתו בגימנסיה. תעשה טובה. איזה משהו קטן, איזה יעלום. חלילי, לך לפה. משהו קטן, תכף תקבל כדור קטן בראש, לך לפה. איי. איזה אוצר. העולם שלנו, רבותיי, אוצר. יש אוצר בעולם שלנו. הקדוש ברוך הוא נתן בעולם אוצר. אדם כל רגע יכול לחטוף, תורה, מצוות, מעשים טובים, זה התכלית של האדם בעולם. אבל מה יצר רע? עשה כל מיני אטרקציות. ויצרה משתחרר. פעם היה כדורגל, מחניים, זה
סטנגה, עמודו, 1, 2, 3, תק בלוח, אני יודע מה כל זה. אבל עדיין היו נתפסים בחורים, למה? בדרך לסטנגה, בוא תשלים עניין רגע, בוא תשלים עניין. בוא תשלים עניין. או שהיינו יושבים בישיבת ברזילי, אתם יודעים מה זה ישיבת ברזילי? פתחו עכשיו פה בשמירצה ישיבת ברזילי, שמעתם? ישיבת ברזילי, יושבים על הברזילים. יש ישיבת מרדכי, יושבים על המדרכות. פה אחרי הכביש יש ישיבת מלביש ערובים. בחוף הים. עכשיו בישיבות פה. אז אדם יושב בחוץ, וזה, עם החברים, אז... הלו, בוא, תגיד. התחיל לדבר איתו, יחזיר אותו בתשובה. ככה על הדרך. היום אפשר להחזיר לאדם על הדרך בתשובה, ככה. תראו, שיש התקנות. מה יצא לעשה? אמר, אני אבנה להם איזה פטנט. כל האטרקציות, כל החלומות, כל הדמיונות, כל התאוות, כל הרצונות, הכל במקום אחד. שלא יצאו החוצה. לא לסטנגה, לא למחניים, לא... ראיתם מתי פעם האחרונה ראיתם עושים טורניר כדורגל בשכונה? אין דבר כזה. מחניים? זה מחניים. אני זוכר שאני הייתי ילד קטן, היינו יורדים לשחק קרוב ל-80 ילדים. אחד היום את פה, אחד היום את פה במחניים, 78 רצים לפה, 78 רצים לפה. אין יותר. יצא הרע. לפני הכניסה לאוצר עשה איזו אטרקציה, כוללת את הכל. אתה רוצה לשחק, אתה רוצה סרטים, אתה רוצה לצחוק, אתה רוצה לבכות, מה אתה רוצה? כל החלומות שרק תחלום, הכל מול מסך אחד. מול מסך אחד. אדם יושב, אדם יכול להיכנס רק בשביל, הוא צריך בשיעורי בית לבדוק איזה מושג. מספיק הוא נכנס בגוגל, מקיש את המושג הזה. אבל בדיוק אחריו יש מושג דומה, קשור לדבר אחר, אז הוא אומר אליו. כשהוא מגיע אליו, אז שמה יש אם אתה רוצה, אתה יכול להגיע לפה. מפה תגיד, אנשים יושבים 24 שעות, 48 שעות, לא עובדים, לא שותים, לא כלום. מה עם התכלית? מה עם המצוות? מה עם התורה? אתה נמצא, אוצר, יש לך אוצר. אתה יודע איפה הראש שלך. נכון, אמרתי לכם, יצרה הוא לא פשוט. יצרה הוא חזק מאוד. הוא חכם מאוד. הוא יודע איך לתפוס את ה... לדוגמה, יש איסור לדבר לשון הרע, נכון? מותר לדבר לשון הרע או לא? מותר לך להגיד את זה, אני ראיתי אותו, עושה כך וכך. מותר? חס ושלום, לשון הרע. אבל פעם בשביל לדבר לשון הרע. הייתי צריך לפגוש בן אדם בשביל לדבר איתו לשון הרע, נכון? מה עשה יצא הרע? אתה לא צריך לפגוש אותו. אתה יכול להתקשר אליו. נכון? יכול להתקשר אליו. אבל יש בעיה. האישה רוצה לדבר לשון הרע, היא יכולה להתקשר, אבל יש זמנים שהיא עושה כניסה, עושה ואיך לדבר לשון הרע. אין בעיה. עשה טלפון למוזניה. יצרה משתכלל עם הצורך. איך בן אדם מדבר בזמן שהוא נוהג? דיבורית באוטו. יצרה משתכלל כל הזמן. יתפוס אותך בכל נקודה. הוא חזק מאוד. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, אל תפחד ממנו. קדושים תהיו, דבר אל כל עדת בני ישראל. ואמרת להם קדושים תהיו, כל אחד מכם, כמה שהוא רחוק וכמה שהוא שקוע בתאוות ובהנאות וביצרים ובדמיונות, כל אחד יכול להיות קדוש. איך? כי קדוש אני השם לכם. אם אתה מתחבר איתי, אם אתה קרוב איתי, אם אתה נצמד אליי, אל תפחד ביצר. כי תצא למלחמה המביכה. עכשיו עולה לי בחידוש. עולה לי חידוש עכשיו. למה כתוב? כי תצא
למלחמה על אויביך. תכתבו את זה. משהו נפלא. למה כתוב כי תצא למלחמה על אויביך? אני נלחם על האויב? אני נלחם על האויב? איך צריך להיות כתוב? בזכות הבחורים שבאו לו שיעור, חדש לחידוש. מה זה כי תצא למלחמה על אויביך? כתוב ככה, לא? כי תצא למלחמה על אויביך, לא? איך כתוב? למה על אויביך? אני נלחם על האויב או עם האויב? על האויב? היה צריך להיות כתוב, כי תצא למלחמה עם אויביך. נכון או לא? משהו. תתן לי משהו, תתן לי משהו. משהו, הנה יש פה. הנה. זרזים בגדינים. משהו. איזה חידוש נפלא. משהו. זה בזכות הבחורים שהעלייה עשו לנו ככה עלייה. בת גלים, עושים גלים ובת גלים. יש דבר עכשיו. איזה חידוש, משהו נפלא ביותר. ממש אני מתפעל ממנו. עכשיו היה לי הורדה. באינטרנט יש הורדות. איזה יופי. משהו נפלא. כי תצא למלחמה על אויביך. איך היה צריך להיות כתוב? כי תצא למלחמה עם אויביך, נכון? מה זה על אויביך? משהו נפלא ביותר. מספיק שאדם יוצא למלחמה, הוא כבר על אויביך. מספיק שהוא יוצא למלחמה, הוא כבר על אויביך. אתה השם מבטיח. למה? כי כתוב אחר כך, ומתענו השם אלוהיך בידך. אתה מספיק, אתה אומר מה, ריבונו של עולם, איפה אני, אם היית רוצה שאני אהיה צדיק, הייתי נולד בבני ברק, כמה שלי היה ראש ישיבה, אמא שלי הייתה הרבנית בקופנהגן, אני יודע מה. אף אחד אני נולדתי באמת, ריבונו של עולם, מה אני, איפה אני? אני מגיל קטן, שקוע למטה, ואני כל הזמן רק לימדו אותי שטויות, ואני כל הראש שלי תפוס, וענאות, ותעמוד. הוא מבטיח לבן אדם, אל תתייאש, אל תגיד אני לא יכול, אל תגיד זה לא בשבילי, כי תצא למלחמה, תהיה גיבור, אל תפחד בבית, תצא, כי תצא למלחמה, אתה רק תצא, אני מבטיח לך, על אויביך, אתה תהיה על אויביך, אתה תכבוש אותו. משהו נפלא. חידוש מביא. יש דבר שם, משהו נפלא ביותר. דרך תצא. לא להתייאש. אדם לפעמים אומר, מה, ריבונו של עולם, איפה? תראה כמה ספרים, איפה אני? מה אני בלב בדברים האלה? מה זה לא שם? תסתכל מה הולך פה. תראה מה קרה לכם? מה אתה רציני? תראה מה, אני ישר יצא, האויב ישר מגיע. אתה נכנס לישיבה, מה, פה, הכל שחור, הכל שחורים, תראה כמה ספרים, אז הוא מה, הכל יתגלגל. לא, זה לא בשבילך, אז אומר. מה יצא אומר לאדם, עזוב, לך, תעזוב, בסדר, מה אתה ראית? נחמד, מקום יפה, יש אורות, לך, זה הכל, זה... פה משה נכנס, הוא נקשר, אומר, כשבוכה תפחד, אל תתייאש, צא למלחמה, תכריז מלחמה. תגיד לו בצרה, עד עכשיו אני הייתי חייל שופר. מה שרצית, אני עשיתי, זהו. מפה אני בא לבית. הוא ישחרר אותך? אתה מרגיז אותו עוד יותר. אתה מסרב פקודה! אני מסרב פקודה. אני אכניס לך לכלא.
אנחנו מאמינים, הם מאמינים, איך לנו מאמינים להישאר, השם ייתן לכם ברכה והצלחה, בשורות טובות, נזכה את השם, תצאו את המלחמה, לא לפחד, תצאו למלחמה, ערביך, שמבטיח, אתה רק תצא תביעה, לא יפרס, יחדוש, ולהביא אותך, ממש, זה משהו, אנחנו מודים לשם, זכה אותך, זה ממש, תצאו למלחמה, עד לביך, זו מזכה אותך, לא להיכנע לישראל, לא להתייאש. דבר אל כל עדת בני ישראל, ואמרת עליהם, קדושים תהיו. כל אחד יכול להיות קדוש. זה לא משנה איפה נולדת, זה לא משנה כלום. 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 יש. השם יזכיר אותנו, השם לחמוד בניסיונות. מה אמא שלי לפני שהלך והביא את זה? מה איתו זה הקטנצ'י כזה? הלך עם השקית, וממלא, ושצחקו עליו החברים, אתם זוכרים? הם היו אוכלים 700, והוא הלך ממלא, מה איתו? הוא הגיע הביתה, פתח את השקיות, פעם 500,000 חתיכה. אחר כך לקח שרשרת של פלינים, קומבס בחר. 100, 200, 1,000, 100, 200, 300, 400. איזה יום. הם בוכים! הם בוכים! והוא צוחק. הם היו מוכנים לתת כל העולם עכשיו בשביל איזה פירוק. פתאום דופקים בדלת, נכנסים החיילים של המלך. המלך רוצה אותך. המלך, מה אני עשיתי? אני לקחתי באישור. המלך רוצה אותך. בא אצל המלך, אומר לי, פה שפו. מה נשמע? זה כבוד אחר. מה אני ארגיש טוב, בסדר. כן, בבקשה. מהיום אתה יושב פה לידי. אני ממנה אותך להיות היועץ הראשי שלי. לא, מה אני? כבוד המלך, מה אני אחזיר הכל, לא רק שלא תחזיר, אני אתן לך עוד, שהוא יהיה פה. למה אני? אומר לו, אם אתה יודע לעמוד, להיות כזה גיבור, לכבוש אותי צריכה, אתה לא מתפתה מכל מיני דברים, הנאות שחולפות. הנה אחרי שווארמה, 4 שווארמות אחת. לא, בסדר, מה נשאר לו מהשווארמה? אז הוא ראה את מרדונה, מה נשאר לו מרדונה? מרדונה חזור לאיטליה, איפה הוא גם מרדונה? אתה היית חכם! ככה הקדוש ברוך הוא משתמש שם. יש בחור בא לשיעור, הוא אוסף. לפעמים יש כל מיני, איפה היית? מה היית בשיעור? אתה לא יודע לעשות חיים, זה שם, מה אתם? להיות חכמים, השם ייתן לנו כוחות ביד השם. גדולים, להיות חזקים, לעלות מעלה, להיות דבוקים בשם יתברך. אין תענוג יותר גדול, אני מבטיח לכם. אין תענוג יותר גדול בעולם מלהיות דבוק בשם יתברך. אני אומר לכם, אין תענוג יותר גדול בעולם הזה. אבל מה? צריך מלחמה. צריך להתאמץ,